שלום לכם צופי ערוץ כנסת, אתם ביניר מטווח. אנחנו מתחילים לספור לאחור על ממש, כבר פחות מחודש למערכת הבחירות, זה כבר מרגיש ממשי, לא שצריך יותר מדי להתלהב, אתם יודעים, זו הפעם השלישית בשנה האחרונה, מי כמוכם יודעים. אבל מה שמעניין זה שמתחילים הקמפיינים האמיתיים של המפלגות השונות, מסעות הפרסום, איך הם הולכים לשכנע אתכם להצביע להם. לשם כך נמצא איתנו הכתב הפוליטי של כיכר השבת, אבי רבינה, שלום לך. שלום רב. בוא נדבר איתך ברשותך דווקא על המפלגות החרדיות באופן מפתיע. אני רוצה לדבר איתך דווקא על הקמפיין של ש"ס, שצריך לומר הוא קמפיין מעניין, הוא מעניין מכיוון שהוא מפתיע, הוא לא רגיל. הסרטון האחרון שלהם משלב את דוד בן גוריון ואת הכרזת העצמאות ואת מגילת העצמאות. מה הם מנסים לעשות? למי הם מכוונים? תראה, ש"ס מכוונת בעצם לשני מגזרים. קודם כל הבית פנימה, שם הם מעבירים מסר ברור, סוג של אם אנחנו לא נהיה כאן, לא יהיה מי שיאבק עבורכם עבור הנושאים שעומדים על סדר היום החרדי, ציפור הנפש של הציבור החרדי, כמו חינוך, דיור, ישיבות, תקציבים וכולי. ויש כמובן את הפנייה למגזר הכללי, שם אריה דרעי הבין שיש מנדט, אולי שניים, אני לא סוקר, לא יכול לומר לך במספרים, שמתנדנדים בין הליכוד לש"ס. ולכן, קודם כל, דרעי משתמש בסיסמה הידועה, אריה צריך ביבי חזק. בפעם הקודמת זה היה ביבי צריך אריה חזק. אז אנחנו על הפעם השנייה, ביבי צריך אריה השנייה, חזק. אבל אתה יודע, הוא משך יותר ימינה, ימינה מימינה. הוא אמר, אולי ככה אני אצליח באמת לבצר את מעמדי בקרב אותם ימין מתנדנד, אותם בעיקר אנשי פריפריה, שהם לא מוגדרים כבני תורה ספרדים, מבני ברק, ירושלים, מודיעין עילית והריכוזים החרדים. שהם אומרים, כן, כמה שיותר תשכנע אותם שאני ימין, כמה שיותר תשכנע אותם שרק אני אבלום את גזרות ליברמן, לפיד ושוט, הם יישארו אצלי בש"ס. אגב, אין חשש שבש"ס שהליכוד יקבלו עצבים באיזשהו שלב ויגידו, בוא נה, החבר'ה האלה מתחילים לשתות אותנו הפוך. בוא נאמר ככה, האחרונים שיש להם זכות לקבל עצבים זה הליכוד. זה נכון. כי דרעי, הראשון שמתייצב לצד ביבי לכל אורך הדרך. דרעי ייסד את גוש הימין, דרעי ממשיך ומפמפם בתקשורת כל העת שגוש הימין חזק ויציב, בעוד שאפילו ביהדות התורה קצת נשמעו גמגומים בנושא. אז לכן, יכול להיות שזה סוג של הרע במיעוטו, לפחות כלפי נתניהו ואנשי הקמפיין של הליכוד. טוב להם ככה. אוקיי, אם כבר לוקחים אז שילך לש"ס, כן, לפחות, תראה, כי זה בנקר. בדיוק, כי אם יש לליכוד מאיפה לקחת קולות, זה לאו דווקא מש"ס, הם יכולים ללכת על אותם קולות של האוזר אנדל וחילי טרופר בכחול לבן, הם יכולים לשתות מנדט שניים מליברמן, וכמובן אותם 300 אלף שנשארו בבית מסבב א' ולא הגיעו להצביע, איפה הם? אני רוצה לשאול אותך עוד רגע על ש"ס, כי הסרטון שאני מדבר עליו הוא סרטון באמת שומעים דוד בן גוריון, והמסר של אריה דרעי זה על העובדה שצריכה להיות כאן מדינה יהודית, ושגם מקימי המדינה הבינו שצריכה להיות כאן מדינה יהודית. אחת הביקורות כלפי דרעי זה שכשהגיעה לפה העלייה ממזרח וגם העלייה האתיופית, אז היו מי שהטילו ספק ביהדותם וביכולתם להיות חלק מהמדינה, ואומרים, עכשיו אתם אלה שמטילים ספק על הרוסים ואחרים. תראה, אני חושב שקודם כל דרעי מדבר במספרים, כלומר, גם האמירה הזו שחוללה סערה של הראשון לציון, יכול להיות שבאמירה הכללית, איך שהיא נשמעה, אז באמת חולל סערה ולא נשמע טוב לאוזניים מסוימות, אבל בסוף מסתכלים בנתוני רשות האוכלוסין, יש עלייה גדולה שהיא בעייתית, עלייה של ציבור רוסי שכנראה הוא לא יהודי, ועם זה צריכים להתמודד עם נתונים, אבל אני חושב שלדרעי לא נוח העיסוק בסוף בסוגיה הזו, כן גויים, לא גויים. כי בסוף, כשליברמן מדבר, או קושניר מישראל ביתנו מדבר על נושא שהוא בציפור הנפש של אישה מסורתית, לאו דווקא חרדית, נושא טהרה, הרי למה צריך ללכת לגויים רוסים כשאתה בא ונוגע בנקודות הכי רגישות של האישה היהודית? דרעי רוצה לומר לאותו מצביע בעיר מעורבת, ברמלה, לוד או בצפון, בוא תראה, אם תצביע לליברמן או אם תצביע לליכוד, או שאם תשב בבית ולא תצביע ש"ס, יעלה פה חס וחלילה לליברמן. ואני לא מדבר על תקציבי ישיבות, לא מדבר על גיוס, לא מדבר על דיור אפילו. לא על חינוך, מדבר על נושאים שאתה באת לפה כיהודי לארץ ישראל, לא רוצה שמישהו יפגע לך בהם. לכן אני חושב שלדרעי נוח העיסוק הזה, לפחות כלפי המגזר הכללי, לעסוק באותם דברים שקשורים לדת, אגב גם ליהדות התורה האשכנזית באותה מידה, שניהם רבים בגדול על אותו ציבור, רק שש"ס מטבע הדברים יש לה יותר כוח שם. עכשיו, מה שאני רואה זה קמפיין לציבור הכללי, ויש גם קמפיין שהוא מכוון אך ורק למגזר, שאת זה אנחנו פחות נחשפים אליו? חד משמעית, וכאן המסרים די דומים גם ביהדות התורה וגם בש"ס. אני אקח לדוגמת הקמפיין של יהדות התורה. הקמפיין של יהדות התורה לתוך המגזר הפנימה אומר, זכות קיום, שני מילים,
אלו שתי מילים, אלו זו הסיסמה של יהדות התורה למגזר החרדי ולמגזר הכללי, זה יהדות או כלום. עכשיו זה פשוט מאוד, אני לא חושב שיש פה איזה קופרייטר גאוני שיזם את זה. יהדות או כלום, בסדר, אתה, מה ששאס אמרו בעצם. זה שזה פשוט, זה אולי משהו צריך את זה לגאוני. בדיוק, אבל יכול להיות שיש ציפייה בסבב שלישי, לפחות בתוך המגזר החרדי פנימה, בואו תבריקו קצת יותר. זכות קיום זה גם שוב אותה מסרים של שאס. אם לא תצביע לנו, לליצמן ולגפני, הרי שיש סיכוי שלא יהיה מי שיאבק עבורך עבור דיור, חינוך, גיוס וכו' וכו', כל הנושאים הללו. אוקיי, עכשיו אני רוצה לדבר איתך על הנמסיס, סליחה, הדמות שנמצאת בלב, או שלא נמצאת עדיין מספיק בלב הקמפיין של החרדים, וזה דווקא אביגדור ליברמן, אתה ציינת אותו. אנחנו יודעים שבסיבוב הראשון, אז המפלגות החרדיות היו בטוחות שהוא חלק משלהם, זה לא היה עניין, למרות שהוא, גם אני זוכר בקמפיין הראשון, עשה כל מיני דברים שקשורים לחילוניות. בקמפיין השני, במערכת הבחירות השנייה, החרדים כבר אמרו, אוקיי, אנחנו מכירים את ליברמן, הוא סתם מדבר, אנחנו לא נתייחס אליו ולא נתקוף אותו. מה קורה עכשיו? זה הכי מעניין מה שקורה עם ליברמן, גם במגזר הכללי, אבל אני חושב גם במגזר החרדי. אני אגלה לך משהו, הליכוד לקחו את ראשי הקמפיין של יהדות התורה וש"ס, הלכו יחד, גוש ימין, סיכמו איתם, ביקשו מהם יותר נכון, אל תתקפו את אביגדור ליברמן, זה משחק לידיים שלו. זה בבחירות בספטמבר. בבחירות האחרונות, כן, והיהדות התורה וש"ס דרמו, אתם רוצים שלא נתקוף את ליברמן, זה משחק לידיים שלו, אנחנו זורמים איתכם, גם אנחנו חושבים ככה. אממה, הם גילו שהמתקפה נגד ליברמן מביאה קולות. ברגע האחרון עשו סיבוב, לפחות ביהדות התורה, אם לא טועה גם בש"ס, בשבוע, שבועיים האחרונים, החלת לראות מתקפה, כמעט על בסיס יומי נגד אביגדור ליברמן, ועל הטעות הזו, הם לא חוזרים, לפחות ביהדות התורה בפעם הזו, ואני רוצה לבשר לך שיש חילוקי דעות בין יהדות התורה ובין ש"ס, שתי המפלגות החרדיות הגדולות, היחידות, איך להתנהל מול ליברמן. יהדות התורה אומרים, כל הסתה של ליברמן, זה קורה בערך על בסיס יומי נגד המגזר החרדי, תענה בתגובה מיידית, ליברמן הוא הפוליטיקאי הכושל, אנחנו רואים, יש להם כבר ממש צוות תגובות לעניין הזה. למה? יהדות התורה אומר לי חבר צוות ההסברה, אריה זיסמן, חבר צוות ההסברה של יהדות התורה, אומר לי, ליברמן הגיע כבר לתקרת הזכוכית שלו, לשבעה, שמונה מנדטים. איפה הטענה שזה יסתחק לידיים של ליברמן כאשר תגיב לו? הוא לא יכול לשנת סדר יום. הכי הרבה זה יוריד עוד כמה מצביעים רוסים בערי הפריפריה, בערים מעורבות, שאומרים, וואו, ליברמן הפוליטיקאי הכושל, הוא לא עשה שום דבר ב-20 שנותיו הפוליטיות, אני מאמין לזה. בש"ס, לעומת זאת, עדיין נוקטים בגישה שתגובה לליברמן משחקת לידיים שלו. ליברמן מנסה כל העת, בשבוע האחרון ודאי, לשנות מסדר יום המדיני לנושאי דת, לנושאי סטטוס קוו. שוב חוזר לשם ושוב זה מתפלק לו. בש"ס אומרים, אנחנו לא רוצים לשחק לידיים שלו. ויש מי שהולך על דרך האמצע, אומר, אוקיי, בביטונים מפלגתיים, פנים חרדי, תתקוף את ליברמן, כי זה מה שהמצביע חרדי רוצה. כלפי חוץ, שאתה משגר הודעה מצוות תגובות לוויינט ולערוץ 2, ולערוץ הכנסת כמובן, אז אל תתקוף את ליברמן, אל תשחק לידיים שלו. זה בעצם שינוי גישות, זה הכל. אפרופו ליברמן, בסוף השבוע הוא התראיין בחדשות 12, ואמר שכבר יש דיל סגור בין החרדים לבין כחול לבן. זה קמפיין קלאסי של ליברמן? אתה יודע, פעם עוד אמרנו, טוב, ליברמן יודע להטל בחרדים, להטל בראשי החרדים, אבל מי קונה את הבדיחה הזו? או שמישהו יבוא ויגיד לך שדרעי תוקף בבוקר בגלץ את ליברמן, וליברמן תוקף בצהריים את דרעי, זה משחק מכור ודיל. זה כבר לא שם. אנחנו לא קונים את זה, אתה רואה שזה בא... גט קריטות. כן, דרעי הבין דבר אחד, סליחה, ליברמן הבין דבר אחד, רוב המצביעים שלו הרוסים, חלקם גויים, כמו שאמר דרעי ואמר הראשון לציון, הם רוצים רק את המסרים הללו נגד החרדים, הם באו לפה לארץ, כנראה זה דבר שהפחיד אותם, וזה דבר שעדיין מוכר גם היום, וליברמן כנראה הבין שרק משם יבוא לו הקולות. המציאות היא שהוא כבר הגיע ל7-8 מנדטים. נכון. כאשר הוא היה ככה מדלדל על גבול אחוז החסימה, כנראה זה עובד שם. מעניין באמת לראות האם ליברמן הגיע לקצה גבול היכולת שלו, כמו שאומרים ביהדות התורה, או שיש לו פוטנציאל, כמו שאומרים בש"ס, ואז באמת הוא יכול להפעיל ממש על המפלגות החרדיות שהן ביחד 16 מנדטים. זהו, הם טוענים שביהדות התורה גם טוענים שזה לא סתם שלפו מהמותן, הם עשו ישיבה עם עולים מרוסיה, מכמה קצוות שונות ברחבי הארץ, ואותם עולים אמרו לו שמבחינתם זה הדבר שהכי תופס בקרב אותם עולים. כשאתה אומר לו שליברמן ב-20 שנותיו הפוליטיות לא עשה דבר, שההישג היחיד שלו זה ההבטחה לחסל את הנייה ולא קרה בסוף, וגם התקרה הזכוכית
הזו של 7-8 מנדטים, כנראה זה דברים שנבדקו על ידי סוקרים שהבינו, אוקיי, הגיע לשם, הוא רק יכול לרדת. אז למה לא להגיב ולנסות להבריח מצביעים מליברמן? מעניין, טוב, אנחנו רק התחלנו, אנחנו עוד ניפגש פה, אבי רבינה, תבוא בבקשה. כתב פוליטי של כיכר השבת, תודה רבה לך שהיית איתנו. בבקשה. אתם רואים, למדנו עוד כמה דברים על מה שקורה בתוך המפלגות החרדיות במקרה הזה. התעמקנו באמת בדרך שלהם להתמודד. חלק מהעניין זה באמת להתמודד עם ההתקפות מצד ליברמן, אבל לא רק, גם להביא מצביעים מתוך הליכוד. איך בליכוד יקבלו את זה? טוב, שמעתם, בינתיים בשוויון נפש, לא בטוח שעד הסוף. בכל מקרה, אנחנו כאן בעניר מתווח, עוד נחזור, ועד הפעם הבאה, להתראות.